אני לא אסתכל. נו. איפה אני נתקעתי? בעולם של בנות. לא! לא! הנה התחת שלו. אתה יוצא מהעולם הזה עכשיו. בוא, הנה. טוב, בוא ליד. טוב מאוד. אתה יוצא מכאן. אני מתעלם. טוב מאוד, יאללה בוא. דלת העולם נסגרת בעוד 3, 2, 1. הדלת נסגרת לתמיד. אוי לא. נשאר פה לתמיד. עד לשנה הבאה. פליז לא להרביץ, פליז לא להרביץ, פליז לא להרביץ. הנה מטוס בא. כל הפוך. הדלת תיפתח בעוד שנה. אנחנו פה. אני מת. 1, 2, 3, נגמר הסרטון.